הושע פרק ה. שמעו זאת הכהנים, והקשיבו בית ישראל, ובית המלך האזינו, כי לכם המשפט. כי פח הייתם למצפה, ורשת פרוסה על תבור, ושחטה סטים העמיקו. ואני מוסר לכולם, אני ידעתי אפרים, וישראל לא נכחד ממני, כי אתה הזנית אפרים, נטמע ישראל. לא ייתנו מעלליהם לשוב אל אלוהיהם, כי רוח זנונים בקרבם, ואת אדוני לא ידעו. וענה גאון ישראל בפניו, וישראל ואפרים ייקשלו בעוונם, קשל גם יהודה עמם. בצונם ובבקרם ילכו לבקש את אדוני, ולא ימצאו, חלץ מהם. באדוני בגדו, כבנים זרים ילדו, עתה יוכלם חודש את חלקיהם. תקעו שופר בגבעה, חצוצרה ברמה, הריעו בית אבן אחריך בנימין. אפרים לשמה תהיה ביום תוכחה, בשבטי ישראל הודעתי נאמנה. היו שרי יהודה כמשיגי גבול, עליהם אשפוך כמים עברתי. עשוק אפרים, רצוץ משפט, כי הועיל הלך אחרי צו. ואני חעש לאפרים, וחרקב לבית יהודה. ויר אפרים את חוליו, ויהודה את מזורו. וילך אפרים אל אשור, וישלח אל מלך ירב, והוא לא יוכל לרפוא לכם, ולא יגהה מכם מזור. כי אנוכי חשחל לאפרים, וחכפיר לבית יהודה. אני אתרוף ואלך, אשא ואין מציל. אלך אשובה אל מקומי, עד אשר יאשמו וביקשו פניי. בצר להם ישחרוני.